לכולם, התגעגעתם אליי? אתם זוכרים אותי בכלל? מי אני? מה אני? למה אני פה? כל כך הרבה זמן עבר. בגדול לא צילמתי כבר איזה 3 שבועות, אולי יותר, אבל יש לי סיבה. אני מבטיחה לכם שיש לי סיבה, אני לא סתם נעלמתי, התעדתי מהעולם בלי סיבה. יש סיבה. ולמען האמת, הסיבה שנעלמתי היא גם הנושא של הסרטון היום. אבל בואו לא נקפוץ ישר לתוך המים העמוקים, בואו נתחיל מההתחלה. אז בגלל שאני עליתי לכיתה י' התחלנו להתעסק במחויבות האישית. מי שלא יודע מה זה מחויבות אישית, מחויבות אישית זה בעצם מין תוכנית כזאת שבמהלך 3 שנות התיכון כל תלמיד חייב להתנדב מספר מסוים של שעות באיזשהו מקום. אז בגלל שאני בכיתה י' הייתי צריכה לבחור את המחויבות האישית שלי עכשיו, בעצם לפני החגים. יש אנשים שהבחירה הזאת מאוד קשה בשבילם, כי הם חושבים איפה אני יכול לתרום הכי הרבה, איפה אני אענה הכי הרבה, איפה אני אהיה בעל הכי הרבה תועלת. בשבילי הבחירה הזאת הייתה קלה מאוד. אני הלכתי למד"א. אז הנה אני, ילדה בת בזמנו כמעט 15, הולכת למיונים הראשוניים לקורס 60 של מד"א. זה היה ב-13 לספטמבר. התקבלתי על המקום ואני מאוד מאוד גאה בעצמי על זה. אחרי המיונים הראשוניים, מי שהתקבל היה צריך לעבור קורס 60 של מד"א, שזה בעצם קורס של 60 שעות. 60 שעות לימוד, שזה כאילו המון. והקורס 60 הזה, זאת בעצם הסיבה למה לא הייתי פה במשך 3 שבועות תמימים. כי במהלך חופשת סוכות, שהייתם מצפים שאני אמצא פה אולי יותר, נכון? כי כאילו זמן פנוי ומשעמם ואולי אני יכולה לצלם יותר סרטונים, אממה, אני הייתי בקורס 60. עכשיו הקורס הזה זה משהו מטורף לגמרי. ביום הראשון כבר אמרו לנו שהקורס יהיה קשה, אבל לא ציפיתי שהוא יהיה קשה עד כדי כך. בקיצור נמרץ, חוץ משבתות וחגים, כאילו חג סוכות, למדנו כל יום, למדנו בימים קצרים, שזה שישי ולפני החג, מ-8 עד 4 אחר הצהריים, ובימים רגילים, באסרו חג, ככה זה נקרא, למדנו מ-8 עד 8, 12 שעות לימוד עם הפסקות מאוד מאוד קצרות. חוץ מהשעות לימוד המטורפות, היו לנו גם בחנים ומבחנים. בכל בוקר היה לנו בחן על החומר של היום הקודם. מה זה אומר? שהגעתי הביתה ב-9 בערב אחרי יום לימודים של 12 שעות ובמקום לעשות משהו בשביל עצמי הייתי חייבת לשבת וללמוד את כל החומר שכתבתי במחברת מהיום, כאילו נגיד חזרתי היום אז אני לומדת את החומר של היום בשביל בחן מחר. חוץ מהמבחנים, היו גם 2 מבחנים במהלך כל הקורס, מבחן אמצע ומבחן סופי. במבחן הסופי היה גם מבחן עיוני בכתיבה וגם מבחן מעשי, במבחן אמצע היה רק מבחן עיוני. וזה היה מלחיץ, המבחן אמצע נגיד, היה פשוט מלחיץ, כי זה היה אחרי יום לימודים של 12 שעות, שהיינו צריכים להגיע בערב הביתה וללמוד את כל החומר מכל הימים הקודמים, ולמדנו, עשינו, אני עברתי, אני גאה בעצמי. ועכשיו, לפני ממש כמה ימים, יומיים בערך, נגמר הקורס, זה היה ביום האחרון של סוכות, ולפני יומיים בערך הודיעו לנו מי עבר ומי היה צריך מועדי ב', ואני עברתי את כל המבחנים, שזה כאילו נקבע לפי המבחנים הסופיים, המעשיים והעיוני, ואני עברתי את שלושתם, והתקבלתי להתנדב במד"א. אז עכשיו אנחנו רק מחכים לשיחה מסוימת שצריכים להושיב את כולנו ולדבר איתנו, ואז אנחנו יכולים ממש להתחיל להתנדב במד"א, שזה הדבר הכי מגניב שקרה לי אי פעם. וואט? כאילו אשכרה כשגיליתי שהתקבלתי, שכאילו עברתי את כל המבחנים וזה, הייתי בבית והייתי עם אמא שלי בבית רק, ופשוט התחלתי לצרוח כמו מטורפת ולקפוץ בכל מקום, ואמא שלי חשבה שאני ממש מוזרה, כי פשוט צרחתי כאילו את הריאות החוצה מרוב שהייתי נלהבת ומרוב שהייתי על קוצים יומיים שהודיעו לנו מי עבר, ועכשיו עברתי את קורס 60 של מד"א. וואט? וואט? אז בעצם זהו, זאת הסיבה שלי, זאת הסיבה שנעלמתי למהלך 3 שבועות ולא צילמתי אף סרטון במהלך חופשת סוכות. אני מקווה שאתם יכולים לסלוח לי, כי כאילו, סיבה לגיטימית, לא?
ובסוף אפילו לא דיברתי בסרטון על היום הולדת שלי, מה שהתכוונתי לעשות, אבל לא יצא. אז רק כאילו למען הפרוטוקול, בכזה כוכבית כזה, בקטנה, באותיות הקטנות, היה לי יום הולדת ב-21 לספטמבר, ועכשיו אני רשמית בת 15. וזה הכל הסרטון של היום, אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם אהבתם אותו, תנו לי לייק, ותרשמו לי למטה בתגובות איפה אתם מתנדבים או מתכננים להתנדב במחויבות האישית שלכם, כי אני אשמח לשמוע. ואל תשכחו להירשם לערוץ שלי, המדיה החברתית שלי תהיה מקושרת למטה, ועד הפעם הבאה, ביי ביי!